הגשם במחנה השמדה בירקנאו, ליד קרון המוות. באתי מרחוק ואני רוצה לשיר או לבקש. אלי, אלי, שלא ייגמר לעולם החול והים, ריש רוש של המים, רק השמיים, תפילת האדם, החול והים, ריש רוש של המים, השמיים, תפילת האדם. יצאנו למסע בפולין עם הכלבים כדי להתריס לאלה ששיסעו את כלביהם על היהודים. אנחנו יוצאים למסע ניצחון הרוח, למרות כל... אני באופן אישי משאירה בבית מועקה, אבא חולה, אבל יוצאים בגאווה ובראש מורם ועם הכלבים המקסימים של המרכז לבית עובד, לכלבי נחייה, ושיהיה לנו רק מסע טוב ומועיל. ב-1596 היא הופכת להיות בירת פולין עד היום. הפיתוח של המקום הזה נעצר במאות ה-17 וה-18, היות ופולין הייתה אז תחת כיבוש, הכיבוש הרוסי. במלחמת העולם הראשונה ורשה גם נכבשה על ידי הגרמנים, אוקיי? ונכבשה שוב פעם ב-1939, למעשה עם פרוץ המלחמה. מי שלא רואה, פשוט למשש עם היד ולהרגיש על מה אני מדבר, אוקיי? זה חומה של אבנים אדומות קטנות. בפולין יש בין 2,000 ל-3,000 יהודים בלבד. אוקיי? 3,350,000 לפני המלחמה, היום בין 2,000 ל-3,000. הקהילה היהודית הגדולה ביותר בוורשה, בפולין, גם היא בוורשה, היא מונה בין 600 ל-700 יהודים. בית הקברות הזה נוסד בשנת 1806, כלומר הוא קצת יותר מ-200 שנה. מקים אותו אחד מעשירי הקהילה היהודית בשם שמואל זביטקובר. השביל הזה חוצה חלקה שהייתי אומר גודלה סדר גודל של 50 מטר על כ-30 מטר, שהיא חלקה שאין בה שום מצבות. אוקיי? לא. את החלקה הזאת, בהיקף שלה, יש אבנים לבנות, עמודים לבנים, שבשני שליש העליון שלהם יש פס שחור, אוקיי? עכשיו, יש פה תוספת שזה חדש, פעם ראשונה אני רואה את זה, היום, היות ואמרנו שהמדרכה חוצה את אותו חלקת אדמה, אז יש פה למעשה שתי חלקות בין המדרכה שאנחנו עומדים עליהן, שהן מוקפות עם עמודים
פס של ניילון, אוקיי? רבותיי, כאן, במקום שבו אנחנו עומדים, קבורים אנשים שלא זכו לכבוד אחרון בחייהם. אני נוהג להתחיל את הביקור בבית הקברות היהודי, פה, במקום הזה, כדי להזכיר את אותם אנשים שלא זכו לכבוד אחרון בחייהם. רבותיי, ממה מתים בגטו ורשה? בגטו ורשה מתים מרעב ומתים ממחלות. בשיא התמותה בגטו, בחודשים יולי ואוגוסט 1941, על פי הנתונים של הגרמנים, אוקיי? כל חודש וחודש מתים בגטו כ-5,500 איש. כל חודש. מי שמסוגל לראות, אם תסתכלו משמאלכם, במרחק של סדר גודל 40 מטר, אתם יכולים לראות אנדרטה מרכזית, שהחלק המרכזי שלה הוא לבן, אתם רואים? ומסביבה יש שורה של קברים בעלי אותה צורה. מה זה מזכיר לכם? איפה יש לנו... יפה. בבתי קברות צבאיים, נכון? הקברים הם כולם סטנדרט. זאתי החלקה הצבאית של בית הקברות היהודי. כאן קבור דוקטור זמנהוף, ממציא שפת האספרנטו. רבותיי, חייבים לציין, לאדם צ'רניאקוב באותה עת יש סרטיפיקט כדי לעלות לארץ ישראל. הוא איננו מממש אותו, כי הוא מרגיש שהוא איננו יכול לנטוש את הקהילה היהודית פה בוורשה, וזה כמובן הרבה לפני שהוא יודע מה יעלה בגורלה. למי שלא רואה, אז אנחנו נמצאים מול פסל שגובהו סדר גודל של 3.5-4 מטר. הדמות המרכזית בפסל היא יאנוש קורצ'אק. הוא נושא על ידיו ילד תינוק קטן ביד אחת, וביד השנייה הוא מוביל עוד 4 דמויות של ילדים, אוקיי? זה כמובן מבטא את המצעד שלו עם הילדים, עם ילדי בית היתומים, אל כיכר השילוחים. ביקרנו בבית הכנסת המשפחתי נוז'יק ששרד את הנאצים. אנחנו יושבים באולם המרכזי של בית הכנסת. האולם הזה מתוחם בשדרה של עמודים, כאשר מאחוריהם יש עוד גזרה אחת של האולם הרחב, אוקיי? כלומר, האולם הגדול התחתון מחולק ל3 חלקים. חלק מרכזי גדול ועוד חלק קטן יותר, אחד מצד שמאל ואחד מצד ימין. ממולכם נמצא ארון הקודש, אוקיי? מעליו יש איזו מרפסת שאני אדבר עליה במהלך ההסבר, ומעלינו, בהיקף של האולם המרכזי שבו אנחנו יושבים, בקומה השנייה יש את עזרת הנשים. 20 שנה אחרי שהוא נחנך, ב-1900, קצת יותר, 1923, הוסיפו מעל ארון הקודש את המרפסת הזאת. במרפסת הזאת הייתה עומדת מקהלת בית הכנסת. אחד הדברים שמייחדים את בית הכנסת הזה, זה חזנות. אם מדברים על חזנות, אז בית כנסת נוז'יק הוא אבן פינה בתולדות החזנות, בזכות 2 גדולים שהתפללו פה בבית הכנסת. אחד זה אברהם דוידוביץ', שהוא היה חזן בית הכנסת הזה, הוא היה יוצר מוזיקלי, היה מורה למוזיקה ברשת לחינוך יהודי שבה למדו בשפה העברית שנקראת תרבות. אנחנו בדרכנו לשרידי חומת גטו ורשה. עכשיו, אנחנו נמצאים במין חצר פנימית של בתים כאלה
בתי רכבת, אוקיי? אגב, הבתים האלה לא היו בתקופת הגטו, אלה בתים שנבנו אחרי המלחמה, בתים של מעמד בינוני כזה. תכנון גבולות הגטו הוא תכנון גרמני, הביצוע של בניית החומות הוא ביצוע של פועלים פולניים, המימון של העבודות הוא באמצעות כסף יהודי. הגטו, המלבן הזה מתחלק לשני חלקים. 2/3 עליונים, שזה מה שנקרא הגטו הגדול. השליש התחתון זה מה שנקרא הגטו הקטן. ואני הזכרתי את זה באחד העדויות, אם אני לא טועה, שקראתי. אתם רואים, זה הגטו הקטן, וזה הגטו הגדול, ונשאלת השאלה למה היה צריך להפריד אותם, אוקיי? וביניהם עובר רחוב מאוד מרכזי של ורשה בשם חלודנה. סיגריות ממני, מלבדכם אין איש שיעזרני. גולה בפרוטה או שניים, אל נא תעצמו עיניים, והצילו ילד מרעב. איפה שאתם עומדים, אוקיי? הייתה רחבה גדולה מאוד, היא לא קיימת, אני יכול לומר שהיא בערך סדר גודל של 200 עד 300 מטר על 200-300 מטר, כאשר הרחבה הזאת היא מוקפת בחומת אבן, אוקיי? ולכאן היו מרכזים את היהודים מהגטו, כאשר בערך במרחק כ-300-400 מטר מפה צפונה ישנה מסילת ברזל שבאמצעותה היו לוקחים את האנשים למחנה טרבלינקה, שם אנחנו נהיה מחר. זה מה שנקרא כיכר השילוחים, או כפי שנקרא על ידי הגרמנים, אומשלג פלץ, אוקיי? אומשלג פלץ, כיכר השילוחים. עכשיו, היום אין הכיכר הזאת, במקומה יש כביש שאתם יכולים לשמוע את המכוניות שנוסעות, אוקיי? ומצידו האחר של הכביש, בצד הנגדי אלינו, יש היום אנדרטה לזכר האומשלג פלץ. האנדרטה הזאת זה מלבן, אוקיי? שהקירות שלו הם קירות שיש, עם חלל פנימי פתוח, אוקיי? על האנדרטה, המלבן הזה, שוב, בדומה למה שהיה בבית הקברות בקבר האחים, בגובה של 2/3 של הגובה שלה יש פס שחור, אוקיי? המלבן הזה, דרך אגב, זה מלבן שגודלו בערך, הייתי אומר, 20 מטר על 10 מטר, כלומר זה משהו גדול. בתוך החלל הפנימי שלו כתבו כל מיני שמות יהודיים, אוקיי? לזכר אותם כ-300,000 יהודים שנשלחים מפה אל מותם בטרבלינקה. אז זה המקום שבו אנחנו נמצאים. עכשיו, אמרנו שיש כביש, בצד של האנדרטה, בהמשכה, ישנו בניין, אוקיי? הבניין הזה היה בתקופה של הגטו. אני אחר כך אסביר מה התפקיד שלו, ובצד שלנו, בהמשך שנלך, יש פה מין גן כזה עם עצים, יש עוד בניין שגם הוא היה מאותה תקופה, וגם אחר כך אני אסביר מה התפקיד שלו. אז זה קודם כל איפה אנחנו נמצאים. עכשיו, מסלול הגבורה זאת הדרך שבה יהודים הלכו מהגטו אל התחנה, הייתי אומר, אחת לפני הסוף, שזה כיכר השילוחים, אוקיי? אנחנו, אחרי שנעזוב פה, נלך הפוך לכיוון האנשים שמגיעים מהגטו לזה, אוקיי? עכשיו, לאורך הקטע הזה, שהוא לא גדול,
יש פה בערך 150 מטר, ואז אנחנו פונים ימינה 90 מעלות, והולכים בערך 400 מטר. ב-1988 הפולנים בתאום עם יד ושם הקימו את מה שנקרא מסלול הגבורה או דרך הגבורה. מה שיש פה לאורך הנתיב הזה, יש 21 אבני גרנית. האנדרטה הזאת נחנכה ביום השנה החמישי למרד גטו ורשה באפריל 1948. הצד השני של האנדרטה הוא צד שבו רואים את יהודי הגטו הולכים לכיוון האומשלגפלץ. ממול האנדרטה יש מבנה מודרני, חדש ומרשים. זהו מוזיאון שנחנך ב-2013 להיסטוריה יהודית. לארגון הזה מיוחס הצלתם של 4,000 יהודים. עכשיו, לארגון היה מחלקות שונות. אחת המחלקות של הארגון הייתה מחלקה שבאחריותה הצלה של ילדים יהודים. בראש המחלקה הזאת עמדה מי שלימים הוכרה כחסידת אומות עולם, אגב כל הארגון הוכר כחסיד אומות עולם, הגברת אירנה סנדלר. היא עומדת בראש המחלקה להצלת ילדים יהודים, כשלמחלקה שלה ועוד 30 פולניות שעובדות יחד איתה, מיוחס הצלתם של 2,500 ילדים יהודים שמחולצים מהגטו. רבותיי, הייתה לי זכות גדולה לפגוש את האישה הזאת באוקטובר, בדיוק, לא בתאריך הזה, ב-28 באוקטובר 2006, פה בוורשה, כאשר היא בת 96. אני אספר לכם בקצרה את הסיפור של המפגש שלי איתה, ובסוף יהיה גם סיום שיבטא את כל מה שעברנו בשעתיים האחרונות. כמו שסיפרתי, באתי איתי עם מצלמה, ורגע לפני שנפרדנו ממנה ביקשתי את אישורה להצטלם איתה, וכשניגשתי אליה, הביקור איתה אצלה היה ביקור מרגש שאין לי אוצר מילים מספק כדי לתאר את גודל ההתרגשות. כי היא פשוט הייתה נראית כמו מלאך. אין לי מילה אחרת, אני אראה לכם תכף את הצילום מהמפגש. ואז אני ניגש אליה, ואני כולי מוצף רגשית, ואני נותן לה נשיקה במצח, ומתחילות לזלוג דמעות. ואז היא אומרת לאם השכולה שמצטרפת אליי, היא אומרת, תשמעי, הרבה דברים ראיתי בחיים שלי, אבל גבר בוכה? בקיצור, יצאנו משם שנינו, נרגשים, לא מסוגלים להוציא מילה מהפה מרוב התרגשות. איך שאני יוצא מהדלת, אני אומר, וואלה, זאת אישה בת 96, היא ביקשה שהספר יתורגם לעברית. זה הצוואה שלה. ב-12 במאי 2008 היא נפטרה בגיל 98, וכשנה אחרי שהיא נפטרה, הספר יצא לאור. ברשותכם, אני אקריא קטע קטן, אני חושב שהוא באיזשהו מקום מסכם את מסלול הגבורה. וככה היא כותבת. אחת הסיבות שגרמו לי לשתף אחרים בזיכרונותיי, כתבה בשנת 1981, הייתה הרצון להעביר לתודעתם של צעירים יהודים הפזורים ברחבי העולם את המסר שטעות בידם אם הם סוברים שיהודי פולין היו סבילים, שהלכו למוות ללא קרב כצאן לטבח. זה לא נכון עם סימן קריאה. אתם טועים ידידיי הצעירים. אילו ראיתם את הנוער שחי בזמנים ההם, אילו ראיתם את התמודדותו היומיומית עם המוות שערב בכל פינה, את התנהגותו מעוררת הכבוד, את ההקרבה, את המאמץ למצוא תרופות לגוססים, את המאבק להביא פרוסת לחם, לו הייתם עדים למאווייו הרוחניים, לכבוד עצמי, ואפילו את כמיהתו לקריאת ספר טוב, הייתם משנים את דעתכם.
שאני נמצאת בהם, קוראים לו חגי, חבר יקר שלי, שכותב ככה בקבוצה. בוקר טוב לכולם בארץ ובחול. לא מרפה ממני המחשבה שרונית השאירה אותנו בישראל, מקום שלאחרונה לא כל כך בטוח ליהודים, ונסע לאושוויץ, אחד המקומות הבטוחים ביותר ליהודים כיום. חברים, לכל הרדומים, בוקר טוב, יאיר. אני רוצה להגיד לכם שאני התפייסתי עם הפולנים, במיוחד עם הפולניות. אני באתי לטיול, הייתי טעון נגד כל העמים מסביב, שהייתי בטוח שהם משתפים פעולה עם הגרמנים, שהם אנטישמים, אבל אמיר, ברוב טובו הגדול, הציג לי פן אחר. הפולנים נראה לי שכן היה להם מחתרת חזקה וכן הם לחמו. הרגו הרבה גרמנים, אני כבר התפייסתי איתם. ואני רוצה להגיד תודה ענקית, עם לב ענק כזה, שיודע להסביר, הכניס אותי לסרט, ריגש אותי. ושאלו שאלה בעצם, מה עברים, למה הם הולכים, נוסעים לפולין, מה הם חווים, לאמיתו של דבר, אנחנו עם הרגש ועם הכוח שאנחנו, עם הידע ועם הכוח הרצון שלנו להבין כל דבר, את המשמעות, לא רק במראה עיניים, אלא במראה של נפשית ורגשית ולעומק, והוא יודע לאמיתו של דבר להכניס אותנו לזה בצורה הכי טובה. אנחנו נשם, אנחנו נמצאים בתקופה ההיא, אנחנו חווים את זה בצורה הכי טובה והכי רגשית, ואנחנו שם. ולא היה חסר, אבל אני אדם לא בוחר, והיה לא חסר שאני הזלתי דמעה והכנסתי את הראש שלי לתוך המעיל, והייתי בסרט והייתי עם אירנה והייתי עם כולם. ואני רוצה להגיד לו רק תודה, ובהמשך, ותודה ענקית גם למתנדב שלי מיכאל, איך אומרים, שכבר נהיה משפחה שלי. היה לי חששות בהתחלה, איך בידם זר, לא אין אישה, אבל לאט לאט שמתי לב שהמתנדבים נקלטו אצלנו, ותודה לכם, בלעדיכם הטיול לא היה יוצא לדרך. כל האזור, בתים כפריים, גינות קטנות, ופה תכף אנחנו נפנה ונגיע לבית הכנסת של טיקוצ'ין, ושם אנחנו נתחיל את היום שלנו בביקור כאן. אני רוצה להקריא לכם קטע קטן שבו הוא מספר על החיים בטיקוצ'ין בין שתי מלחמות העולם. אנחנו מדברים על שנות ה-20, שנות ה-30. וככה הוא אומר: במבט לאחור נראים לי אבי ואמי אנשים קשי יום, אך לא מראי נפש. אינני זוכר גערה רמה, אלבון או מכות חלילה. בבית לא שררה תחושת מצוקה. דאגתם היחידה של הוריי הייתה לספק מחיה לששת ילדיהם. ביתנו היה עשוי עץ והכיל 3 חדרים מפולשים זה לתוך זה, ומרתף קרוי באדמה לאפסון תפוחי אדמה ושאר מזונות. אין מקררים באותה עת. כמו מרבית בתי העיירה, לא היו מים זורמים בביתנו, ועל חשמל לא היה על מה לדבר. פעם בשבוע, בימי שישי אחר הצהריים, היינו הולכים עם אבא לבית המרחץ ליהנות ממנעמיו. מים זורמים חמים בשפע, מקווה ומרחץ עדים. אנשים היו הולכות בשעות אחרות ובכל ימות השבוע. החיים היו קשים, אך היה בהם מינימום הדרוש לחיים של כבוד. אוכל לאכול ובגד ללבוש, וגם אך להתחמם מולה בחורף. אז זה נותן לכם בצבעים די ציוריים מה המשמעות של החיים פה, דרך אגב, לא לפני הרבה שנים. אנחנו מדברים על סדר גודל של 90-95 שנים. ועל הצריף יש מגן דוד. עכשיו כן, וואו, עכשיו אני רואה. אתם יכולים לשער מה זה היה המקום הזה? בית של הרב. יפה מאוד, החדר. עכשיו אני רוצה לומר משהו. בבית הכנסת שבו אנחנו היינו, לא התפללו בימי חול. מסיבה פשוטה. רבותיי, קודם כל את הקור אתם כבר למדתם להכיר. את המקום הזה לחמם צריך להשקיע המון אנרגיה. ולכן בימי חול
מתפללים בשטיבלח למיניהם כאלה, אוקיי? בבתי כנסת קטנטנים. נכון. כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת רגליי ננעצו היכו שורשים ולרגע יכולתי לשמוע עלים מלמדים שירתם ורציתי לעלות גבוה לפרוח איתם. אמנים מוציאים את היהודים מתקוצ'ין, הם לא מביאים אותם הישר הנה. הם מביאים אותם לעיירה סמוכה בשם זבד ומרכזים את כולם בחצר בית ספר מקומי. כל זה, אנשים נמצאים שם עד שעה 9 בבוקר, ואז בשעה 9 מחזירים חזרת המשאיות, מעמיסים את המשאיות בגברים, נשים, מכל מי שיש שם, והמשאיות האלה יוצאות עד לנקודה שבה חנינו עם האוטובוס, ומכניסות את האנשים, שם אנשים יורדים מהמשאיות, והם נכנסים רגלית באותו שביל שבו אנחנו הלכנו לתוך היער. מלאים באורות ואין עוד עיירה. שמואל הסנדלר בסינר אור הביא מרצע, פטיש ומסמרים ובא. מנחם הטוחן מקומח כולו הביא מרדעת ושקי קמח ריקים ובא. שלום יוסף חיית היה, במשקפיו עבי זכוכית, מחט וחוטים הביא ואף כרית סיכות ובא. ברכה, אישה טובה והליכתה כבדה עליה, את 4 בניה זרזה ובנותיה תמכו בה ובאו. הרב משה חיים, רב העיירה, קשיש מלומד, סביבו עדת חסידים, ספרי הלכה בידם ובאו. מוישה שמש בית הכנסת, היה צולע מעט, הביא את צרור המפתחות הענק, ככל פעמוני מצלצל ובא. כולם באו, כולם. ולפתע אין צחוק ילדים בחדר, אין כל לימוד בבית המדרש, אין צליפת שוט מעל סוסי העגלה, גם השקט בכניסת השבת כבר לא נשמע. רק מטח יריות אחד שמחק עיירה שלמה. חיה וחנה לאהובותיי, שנים של ניסיונות לברוח מהמראות, לשכוח את הקולות, להחליש את הכאב הלופת את ליבי זה 60 שנה. איך אוכל לתאר לך חיה שלי את שהרגשתי בשובי בערב עם קבוצת העבודה, כולי ציפייה להציץ שבריר שנייה בפנייך ובפני חנה לה הקטנה. השקט הנורא ששרר, המקפיא, השקט שהפך מאותו יום לבן לווייתי הקבוע, סיפר את שהיה. כחיה נעמתי, זעגתי, כחיה חפרתי בקרקע בניסיון לטמון עצמי בה, ולא מצאתי כוחות לכך. חיה אהובתי, על מה חשבת? ואת עומדת עירומה מול עדת גרמנים, האוקראינים, הפולנים או הליטאים. את, יפה כמו מלאך, עומדת חשופה חסרת הגנה. הלא גם אחרי שנים של נישואים, אולי נתביישת כל כך. ביקשת שאחבא את האור, ואני משתאה בכוונה, מנסה לגנוב עוד מעט מיופייך לפני החשיכה. וחנה לה הקטנה, שנולדה לאחר שנים רבות של כאב, חנה לה המתוקה שלא ידעה מחסור בחייה, לבטח פחדה כל כך הקטנה, נרעדה מקולות הרומסים. על קצות האצבעות היינו מהלכים בלילה כדי לא להעירה. הייתה נחרדת מכל רעש, ובבורות המוות, לכל הצעקות והבכי והיריות, האם נצמדה אלייך בכוח? ומה עשית את יקרה? האם מצאת כוחות להרגיע? אני מעלה יום יום
את דמותכן מול עיניי. שולחן השבת, מפה פרוסה, חלב ונרות דולקים, ואת לבושה חג ומדיפה ניחוח של שבת. מברכת בתנועות רכות על הנרות, וחנה הקטנה מברכת כמוך, כאמא קטנה. ליבי חישב אז להיפקע מאושר, והודיתי לבורא עולם על הברכה שהעניק לי. לראות ונפלתי לארץ בשקט, עצמתי עיניי, נתמתי ליבי והרגשתי איך אני מתפרקת מכל כאביי, מכל בדידותי. ולרגע יכולתי לברוח, כנוצה על כנפה של ציפור, והצלחתי לעלות גבוה, לראות את האור, לראות את האור. ולרגע יכולתי לברוח, כנוצה על כנפה של ציפור, והצלחתי לעלות גבוה, לראות את האור, לראות את האור, לראות את האור, לראות את האור. כל מה שאתם רואים פה זה אתר הנצחה שהוקם בשנות ה-60. האבנים האלה שאתם יושבים עליהם, שהם מיד מעוררים את התחושה של עדני רכבת, אלה עמודי בטון שהם חלק מהסימולציה. פה פחות או יותר, אוקיי, בנתיב הזה עברה מסילה שהכניסה את הרכבות למחנה עצמו שנתקדם אליו בהמשך. רכבת ממוצעת, היה לה בדרך כלל 60 קרונות. עכשיו תבינו ש-60 קרונות זה משהו ארוך מאוד מאוד, שאי אפשר להכניס את כולה הנה. ולכן הרכבת הזאת מגיעה לכפר סמוך שנקרא טרבלינקה, כל פעם מפרקים מקטע של 20 קרונות, הקטר לוקח 20 קרונות, מכניס אותם למחנה, פורק את האנשים, עוברים תהליך של השמדה במחנה, משהו שלוקח סדר גודל של בין 2 לשעתיים וחצי, ואז הוא מכניס עוד 20 קרונות. ככה בשלושה מקטעים מכניסים רכבת של 60 קרונות. המחנה הזה עובד 13 חודש, מיולי 42 עד סוף אוגוסט 43, ב-13 חודשים מגיעים 874,000 יהודים לכאן. אם אתם תעשו את הממוצע האריתמטי, ולא כל יום הגיעו על פי הממוצע, כל יום מגיעים הנה בממוצע 2,200 יהודים, שבסדר גודל של בין 2 ל-3 לא נותר מהם דבר. יש, הייתי קורא לזה יער של סלעים, בגדלים שונים, כאשר על חלק מהם חרוטות השמות של העיירות שמשם הגיעו משלוחים לטרבלינקה. על חלק אחר אין שום דבר. יש אבן אחת על שם בן אדם. מישהו מעלה בדעתו על מי מדובר? יפה, יאנוש קורצ'אק. בואו. בואו לפה חבר'ה, בואו לכאן, מאחורה. רגע, סובב הפוך. בואי עם 3. לובלין, ישיבת חכמי לובלין. בניין הישיבה משמש כמלון וכמשכן לקונגרסים.
מכאן, בנסיעה קצרה, מגיעים למחנה הידוע לשמצה מיידנק. שני עמודים ועליהם מונח גוש בטון מאוד גדול, לדעתי משהו באורך של 20 מטר או משהו כזה, שיש עליו טקסטורה שהיא חסרת משמעות, אבל אין ספק שהאנדרטה הזאת היא מאוד מרשימה, כאשר היא ניסית מעל השטח, ובמקום שאנחנו עומדים ניתן לראות את מה שנשאר ממחנה מיידנק, אוקיי? ברור לכם שאחרי פרק זמן מסוים לאנשים נודע מה בנוי פה ומה טיבו של המקום, ונשאלת השאלה איך הם ממשיכים לחיות בצילו של המחנה הזה. מלחמת העולם השנייה נרצחים סדר גודל של 6 מיליון פולנים, מהם כמעט 3 מיליון פולנים שאינם יהודים ו3 מיליון פולנים שהם יהודים. כל האזור הזה שעליו קם המחנה היה מיושב על ידי פולנים. הגרמנים שהם מקימים את זה, הם פשוט את כולם זורקים ומשטחים אותו. המבנה הזה זה המבנה היחיד שנותר מאותו כפר. במבנה הזה התאכסן קצין האס-אס שהיה אחראי על קליטת אסירים חדשים למחנה, והרופא של מחנה מיידנק. בהמשך של השביל אנחנו מגיעים לשער הכניסה של המחנה. כן, אני אחר כך אומר מה אותנטי ומה... וזה המקום שבו מביאים את כל האנשים שהגיעו במשלוח, ופה מתחילים לעשות הפרדה בין גברים לנשים. כשאתה צריך להיפרד מקרוב משפחה בצורה לא מתוכננת וכל כך חדה, זה הופך להיות טראומה כל החיים. ואני רוצה לומר לכם שאם תדברו עם ניצולי שואה, אחד הטראומות הכי קשות שהם סוחבים איתם זה את הפרדות הלא מתוכננות מבני משפחה. מה היה בצריפים האלה? איש לא חזר מהם, לא יכולנו לדעת. אפשר פה, הריח פה עובד מאוד מאוד חזק. אפשר להרגיש את הריח של הצריף, צריף עץ. עכשיו, זהו, אנחנו פה... הצריפים האלה מחולקים למספר חלקים. אנחנו נעבור מחלק לחלק ונסביר בכל מקום מה היה בו. אחריי. חבר'ה, אם אתם יכולים רגע להתקרב אליי.
מי שהיה במפגש שלנו בבית עובד וראה את הסרט של לירון, אז זה כאן, אוקיי? אנחנו נכנסנו לאולם גדול בצורה מלבנית, בערך, הייתי אומר, באורך של 25-30 מטר, ברוחב של כ10 מטר, כאשר בתקרת האולם יש 3 צינורות שרצים לכל האורך שלו, ומהצינור, במרחק של בערך מטר אחד מהשני, ראשי טוש. באתי בבירור, אמא איננה. הרגשתי כאילו... חדר מלא בפחיות ציקלון ב'. אבל לא הבנתי עדיין את הפירוש האמיתי של המילים האלה. עכשיו אנחנו עוברים לחלק הבא, שבו יש 3 תאי גז. אתם תראו, וכשנצא החוצה אני אסביר את אופן התהליך. כאן נמצא אחד התאים. אפשר לראות, התא הוא עשוי מבטון, אוקיי? אפשר לראות את הדלת מתכת. כן, עכשיו הדלת הזאת היא ננעלת, אוקיי? במרכז הדלת יש לנו מין עינית כזאת שדרכה אפשר להציץ ולראות מתי התהליך יסתיים, אוקיי? ופה ישנו תא קטן שיש בו 2 בלונים של גז שבאמצעותו היו מבצעים את תהליך ההשמדה. 78,000 נרצחים פה, 60% מהם מתים כתוצאה מהתנאי חיים במחנה, 40% מהם בהשמדה בגז. שיא ההשמדה פה היה בתקופה של מרד גטו ורשה, כי האנשים מגטו ורשה נשלחו הנה, ואלה שיועדו להשמדה הושמדו פה בתאי הגז. לגבי הגופות עצמם, קודם כל במחנה הזה היו 2 קרמטוריומים, אחד לא קיים, אני אחר כך בגדול אראה לכם איפה היה, ושני שאנחנו נגיע אליו בסוף הסיור שלנו פה במיידן. בין חורבות העיר שלך, יום יפה לדור בנהר, בתוכי הלב נשבר. שם הייתה בינה ילדותך, אישה קטנה, אנשים שאיש לא מכיר, אין אפילו בית שיזכיר. למחנות המשנה הם קראו שדות. אנחנו נמצאים בפתחו של שדה מספר 3. כל שדה היו בו 24 צריפים, 22 צריפים, דרך אגב בכל צריף היו בין 300 ל-500 אסירים, 22 צריפים היו צריפי מגורים של האסירים, אחד צריף של שירותים ושני צריף שהוא מטבח. תוך כדי זה שאנחנו עכשיו אנחנו נלך על מדרכה שמצד ימין שלה, מפעם לפעם אנחנו נפגוש צריף. עכשיו יש כמובן 11 פה ו-11 פה. חלק מהצריפים הם פתוחים, ואפשר לראות בפנים איך אנשים חיו בו. אז אנחנו נמצאים מתחת לכיפת בטון מאוד גדולה, שהקוטר שלה לדעתי
הוא משהו בין 40 ל-50 מטר, אוקיי? אז זה הכיפה העליונה. ויש חצי כדור תחתון, שבתוכו נמצא ערימת אפר מאוד גדולה, אוקיי? וכמו שאני עכשיו מוסיף, בין שני החלקים האלה יש 3 עמודים גדולים שתומכים את הכיפה, אוקיי? עכשיו, ערימת האפר שנמצאת בפנים, זאת ערימת האפר של אנשים שנשרפו בקרמטוריום, שדרך אגב, עליה שמו מן חומר כדי שמהרוח זה לא יעוף. בחזית של הכיפה, ואנחנו נמצא החוצה, אני אראה לכם, יש כתובת בפולנית שאומרת, גורלנו עזרה לכם. שיר המעלות, עשה עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מהם אדוני עושה שמיים בארץ. אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני יזלך על יד ימינך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה. אדוני שמור צאתך ופרעך מעתה ועד עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעל מה דרך רוטה וימליך מלכותה ויצמח פוקדי ויקרב משיחה, וחיוכון ומכון וחיין בכל בית ישראל, בא הגלה וזמן קריב עמו אמן. יש להם רבה וברך לעולם ועולמי עולמיה יתברך, ויתברך ויתפרע ויתרומם ויתעלה ויתקדש ויתקדם ויתהלל, שמי דקודשה בריחו, לעילה מכל ברכתה, תשיבתה, צמחתה ונחמתה, דאמרן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל, הרבנן, ועל כל תלמידי תלמידהון, ועוסקים דורתה, דקשתה, דירתה ואתר, כל אתר ואתר, יהיה לנו חנה חסדה וחנה, מקדם אבונה ושמיה ואמרו אמן. יש לומר רב משמיה, חיים סבא בשואה נחמה וצדבה ופרועה וגאולה ושמחה כפרה, ורווח והצלה לנו וכל עמו ישראל, לחיים שלום ואמרו אמן. יהיה נשמע שלום ומומה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. יהיה נשמתכם צורה בגן עדן ותלמדו זכויות על בני ישראל. עם רוח ערב, עלינו שרו על גג ביתי. אני יודעת, אני שומעת, מי שהוא הולך תמיד איתי. הולכת עד הדרך, לאן הולכת עד דרכי, אל בצדדים, הולך אני לעיירה שלי. הגענו לקרקוב. זה הלב של הרובע. הרובע עצמו הוא משהו בסדר גודל של רדיוס של 300 מטר, לא יותר מזה. בית הכנסת הראשון שבו התפללו עשירי הקהילה.
כאילו תשומת לבכם למשהו פה בחנוכיה הזאת, שהיא מעידה עוד פעם על טבעם של המתפללים פה, כי זה לא דבר טריוויאלי. ובית, בחנוכיה הזאת למעלה יש נשר, הנשר הפולני, נכון, הנשר הפולני. כלומר, יש פה איזשהו הבעת הזדהות, אוקיי? שזה לא דבר טריוויאלי, זה לא... זה בית הכנסת של הרמה, רבי משה איסרליש, אוקיי? רבי משה איסרליש, אוקיי? רבי משה איסרליש, או הרמה, כפי שהוא נקרא בקיצור, הוא למעשה הרמב"ם של פולין. הוא נולד בקרקוב, הוא למד בלובלין, ובמשך 22 שנים הרב הראשי של קרקוב עצמו. ובחלקה הזאת קבורה המשפחה של הרמה, ובאמצע המצבה האמצעית זה המצבה שלו, שעליה אחד המשפטים שכתוב זה ממשה עד משה לא קם כמשה. הכוונה היא ממשה רבנו עד רבי משה בן מימון, אוקיי? ממנו ועד הרמה. In Polish law, ב-1860 נבנה בית הכנסת הטמפל. אני חושב שמה שמייחד את בית הכנסת הזה זה העיטורים, זה לא זהב לדעתי, אבל זה נראה משהו כמו זהב. החלונות של בית הכנסת זה ויטראז'ים צבעוניים. אנחנו יושבים עכשיו בחלקים מימין ושמאל של האולם המרכזי. כיכר השילוחים. כאן צולם הסרט רשימות שינדלר. חלק מחומת גטו קרקוב. קרקוב, עיר יפה.
טוב, אנחנו עכשיו נמצאים ליד צריף, ממש בכניסה למחנה, בערך 10 מטר לפני השער המפורסם, עם כתובת למעלה, ארבט מחפרי, שהפירוש שלה עבודה משחררת, אוקיי? אז זה מבחינת המיקום שלנו. אני רוצה רגע לתת לכם סקירה קצרה על ההיסטוריה של המחנה, ואחר כך אנחנו ניכנס פנימה. אז הסיבות שהגרמנים מקימים את המחנה הזה, הם פשוט באזור שבו אנחנו נמצאים, שנקרא שלזיה עילית, יש תסיסה של פולנים כנגד משטר הכיבוש הגרמני, בתי הכלא באזור מלאים על גדותיהם, ואז הגרמנים מחפשים אתר להקים בו מחנה ריכוז, ואם אתם זוכרים, הסברתי מה המשמעות של מחנה ריכוז בשנים הראשונות של המלחמה, לשים מאחורי סורג ובריח גורמים שעשויים לאיים על משטר הכיבוש הגרמני. רבותיי, שמתם לב, אנחנו הלכנו אולי 20 מטר, לא יותר. במקום שאתם ממול, דרך אגב, יש צריף, זה לא צריף מעץ, צריף מאבן, לידו עמדה רבותיי תזמורת. כלומר, כשהאסירים נכנסים דרך השער, בערך 20 מטר אחרי שהם הולכים, עומדת תזמורת. הרבה פעמים הייתה מנגנת קונצרטים להנאתם של אנשי האס-אס וממלאי התפקידים הבכירים. בכל הצריפים העשויים לבנים יש מערכות חימום שמעולם לא הופעלו. על בסיס הקריאה, אז הייתי אומר שלמעשה יש 3 תקופות בחייו של אסיר. התקופה הראשונה, שהיא נעה בין שבוע ל10 ימים, זה מה שנקרא תהליך הקליטה הראשוני. רבותיי, רוב האסירים לא שורדים את השבוע 10 ימים האלה, אוקיי? יש פה באחד הבניינים תמונות של האסירים שהגיעו הנה, דרך אגב, רובם פולנים, לא יהודים, עם התאריך שהם מגיעים לאושוויץ ותאריך שבו הם נפטרו. משך חיים ממוצע של אסיר הוא 3 חודשים. בשלב הראשון, כשהשתמשו במקום הזה לרחבת מסדרים, כמובן הרחבה פה הייתה הרבה יותר גדולה. עכשיו שימו לב, יש פה דבר נוסף, יש פה ברחבה, אתם רואים 3 עמודים חומים עם מוט מתכת למעלה, אגב זה משוחזר, זה עמודי תלייה. עכשיו אנחנו נמצאים בפתחו של בלוק 11, אני אסביר מה היה בבלוק הזה, אנחנו ניכנס אליו אחר כך. ליד בלוק 11 נמצא בלוק 10, שגם אני אסביר אחר כך מה היה בבלוק 10, ובין שניהם, במרווח בין שניהם, אמרנו שזה סדר גודל משהו של 15-20 מטר, יש חצר שיש לה דלת, דרך אגב, יש חיבור של אבנים אדומות בין בלוק 11 ו-10. אין את זה בשום מקום אחר. במקום הזה הוציאו להורג אסירים, אוקיי? אז אני חוזר לבלוק 11. בלוק 11 היה נקרא בין השאר גם הבונקר של המחנה. אוקיי? החדר הראשון מצד שמאל בבלוק הזה, זה חדר שבו היו שופטים את האסירים. אוקיי? ממלא התפקיד הבכיר בבלוק הזה היה יהודי, רבותיי, שקראו לו יעקב קוזלצ'יק. בקומה העליונה גם יש מקום שבו נמצא אחד מעמודי התלייה שהיה בחצר. במרתף למטה, אתם תראו, זה מסדרונות אפלים כאלה, נעשה ניסוי ההשמדה הראשון בגז ציקלון B, אוקיי? זה בספטמבר 1941, כאשר קבוצת הניסוי היא 850 אסירים, 600 מהם שבויים סובייטים, ו-250 מהם הם פולנים,
כלומר, לא מדובר פה ביהודים. נעלה לקומה השנייה, ויש שם עיסוק באידיאולוגיה הנאצית. בהמשך יהיה סקשן של הפתרון הסופי, ההשמדה. אחר כך יש שם מקומות עם עדויות, תגובות האדם היהודי בשואה. יש שם חדר מיוחד שעוסק בילדים, כאשר העיסוק הוא דרך הציורים שלהם. אנחנו נראה על הקירות ציורי ילדים, דרך אגב בגודלם האותנטי. לקחו את הציורים שמצאו וכמו שהם שמו אותם על הקיר. אנחנו נרד למטה, וזה באמת מקום שאולי אפשר קצת לחוש את המספרים. יש שם מין ספר שרץ לאורך מטרים, שבו מתועדים השמות של הנספים. מה שהצריכו לתעד, לאסוף, זה 4,200,000. יש שם ספר שיש בו 4,200,000 שמות נספים. בוודאי, ביד ושם, אתה יכול להיכנס לאתר יד ושם, ולמצוא שם את דפי עדות. תסביר איפה שיהיה, אז אני אזרוק מילה. באופן עקרוני, אנחנו הולכים עכשיו הולכים. בלוק 5 עוסק בהשמדת העם היהודי, ובו אוספים של משקפיים, נעליים, פרוטזות וכלי בית. ג'ורג' סנטניאן אמר, מי שלא זוכר את עברו, נידון לחזור עליו. מרכז אושוויץ, הראיתי לכם איזה צומת רכבות גדול יש שם, ואפשר לראות את כל אותם הערים מכל רחבי אירופה, שמהם מגיעים משלוחים לאושוויץ. אוקיי? זהו מחנה בירקנאו. אתם יכולים להסתכל על ההבדלים, אוקיי? אוקיי? מתקן ההשמדה מחולק לשני חלקים. חלק אחד שהוא תת-קרקעי, מתחת פני השטח, וחלק אחד שהוא מעל פני השטח. מתחת פני השטח יש שני אולמות גדולים, שהם 90 מעלות אחד לשני, אוקיי? באולם אחד זה אולם התפשטות, ואולם שני, אחרי שגורמים להתפשט, פונים 90 מעלות ונכנסים לאולם שבו מתקיימת פעולת ההגזה, ההשמדה. ברגע שהתהליך מסתיים, במפגש בין תא ההתפשטות ותא ההגזה, יש מעלית שמעלה את הגופות למעלה, ואפשר לראות, אתם רואים, יש למעלה ערימות של גופות, אוקיי? עכשיו, ברגע שהגופות מועלות למעלה, יש צוותי עבודה. קודם כל, יש כאלה שגוזזים את השערות מהגופות. בטרבלינקה הגזיזה הייתה לפני תא ההגזה. פה היא מתבצעת אחרי, אוקיי? הם עוקרים את שיני הזהב מהפיות, ואחרי שמסיימים את התהליך הזה, אתם יכולים לראות, יש פה 5 יחידות, אוקיי? מלבנים, בכל יחידה 3 תנורים, אוקיי? ויש פה צוותי עבודה שפשוט מכניסים את הגוויות לתוך התנורים, וכדי לשרוף אותם. ביתו של מפקד המחנה רודולף הייס. לא, לא, הנציב. ועמוד התלייה שעליו סיים את חייו. זהו, יאללה, חברים בואו, הלכנו.
אוקיי? אתה מרגיש את הברזלים שאתה עומד עליהם? אוקיי? עכשיו, למי שלא רואה, אנחנו עומדים על פסי הרכבת שנכנסת לתוך מחנה בירקנאו, בסדר? עכשיו, היא נכנסת דרך למעשה מבנה. יש פה מבנה מלבני ארוך מאוד, משהו בסביבות 100 מטר לדעתי, בעל קומה אחת, מגדל גג רעפים משולש. באמצע המבנה הזה יש מגדל שגובהו בערך גם 20 מטר. למגדל יש גג רעפים. הקומה העליונה של הגג היא קומת זכוכיות שממנה ניתן לעשות תצפית על המחנה, אוקיי? מתחת לקומת התצפיות יש שער כניסה בגודל כזה שרכבת עם קרונות יכולה להיכנס, בסדר? והרכבת נכנסת דרך השער הזה, כשהיא נכנסת לתוך המחנה. מתחנת הרכבת הלכו האסירים לתאי הגזים מרחק של כ-800 מטרים. פעם אחת שהיו חסרות הרבה ידיים עובדות, אז אחוז גדול מאוד יחסית מהאנשים נשלח לעבודה, וכשלא היה צריך אנשים לעבודה, אז לפעמים גם אנשים שאולי היו יכולים לעבוד הלכו למתקני השמדה. היום 10%, מחר 15%, מחרתיים 20% וכן הלאה. אולם היו גם משלוחים שהם הלכו 100% אל המוות בלי סלקציה. הנידונים למוות נשלחו למשרפה שהייתה פנויה באותו זמן. יש פה 4, ועל פי יש תקשורת ביניהם, ובהתאם למשרפה שפנויה, לשם שלחו את האנשים, או ל2, או ל3, או ל4, או ל5. השריפות התקיימו יומם ולילה. שם בקומת הכבשנים הם פיתחו שיטה. לגופה שמנה צירפו גופות דקות, כלומר מישהו עם הרבה שומן שהוא בוער יותר טוב, צירפו אנשים רזים. משום שהגופות השמנות היו עתירות שומן, מה שזרז את תהליך השריפה. עם הגופות הכחושות היה קשה יותר, האש מיהנה לבעור. כך שרפו את הגופות במשך כל הזמן. אנחנו הוצאנו את הגופות מתא הגז, ושם למעלה הם נשרפו. טקס לכל איש יש שם. שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו ונתן לו האריג. לכל איש יש שם שנתנו לו ההרים ונתנו לו כתליו. לכל איש יש שם שנתנו לו המזלות ונתנו לו שכינה. נתנו לו חטאיו. משפחת בוגושבסקי, שרה בת חמדה צוקרבקר, שלמה בן יצחק לב ורחל, רבקה בת שלמה ושרה, בובקה בת שלמה ושרה ובעלה, אפרים בן יצחק לב ורחל,
לובה בת אפרים וגולדה פינקלשטיין, אברהם בן יצחק לב ורחל ואשתו ריקלה, יעקב בן אפרים ולובה, פרץ בן אפרים ולובה, שמאי בן אפרים ולובה, חינה בת אפרים ולובה. משפחת פרקל, רייצה בת אברהם וחווה, בעלה ובנה, מלי בת אברהם וחווה, ליבי פרקל אשת פיליפ וביתם גיטל, משה רוסה בן שיה ומלכה, איצל רוסה בן שיה ומלכה עם אשתו והבן, חייצ'ה רוסה בת שיה ומלכה, אסתר פרקל. משפחת יוקוב, דבורה בלה אשת יוסף עזרא יוקוב, מונצי מלכה אשת אויגן יוקוב, אדית שיינדל בת מונצי ואויגן, לוצי ארי בן מונצי ואויגן. משפחת קליין, ברטה בת משה ופסיה, לאה בת משה ופסיה, מלכה בת משה ופסיה, שוני שלמה בן ראובן וברטה, ציפורה רוזליה בת ראובן וברטה, אדולף אברהם בן ראובן וברטה, פסיה בת ראובן וברטה, יפה סרינה בת ראובן וברטה ובעלה חיים ניהי אינדיג, יוסף בן יפה וחיים, ראובן בן יפה וחיים, אווה בת יפה וחיים, בילו בן יפה וחיים. שזה המשמר ראשי משבת בני החתן צילון, שמות, והייתי רוצה להוסיף בכל זאת הסבא שלי שרוסי ולא הכרתי אותו, שנפל במלחמה הגפון פאבר בן בסוף. במשפחה של אשתי, משפחת לבנקוף, אנחנו לא מכירים כל המשפחה. רוזשה לבנקוף, שמואל, יוריק, הצליחו את הבת הקטנה, את יוליה, להחביא במשפחה אצל עיקרים, וגדלה כנוצרית עד גיל מתקדם. עשתה עלייה, הגיעה לארץ במסגרת ביקור, אחרי שדרך הרדיו הצליחו לאתר אותה, האמא של אשתי, שהיא בעצם הדודה. הגיעה לארץ, חזרה, בדרך הכירה בחור, חתנו, הם חיים באנגליה עם שני ילדיהם. דוד אחר מהכיוון של אשתי, פאשה, עבר את המחנות האלה. הוא היה מהרופאים היהודים שעבדו ובעצם נתן שירות לבדיקת האנשים. אחרי כן עבר להיות, גם לטפל בעצם בנאצים עצמם, בגרמנים שהיו פה, וכך הוא שרד בעצם, הגיע לארץ, נשאר ערי עד סוף ימיו. מצד חתני, יונה ושלום קירשטיין, משפחה ישעיה, פסיה, אברהם, פייגה, רבקה, שולם, חנה, דבורה, רבקה, יעקב ושושנה. כולם נשרפו כאן ברחומה. שלי עזבו אותה במנזר, אח שלה נלקח, קוראים לו גבי, ביחד עם אח של אבא שלה, שלקחו אותה מצרפת, והיא לא ראתה אותה בתור אבא של, סבא שלי, אבא של אבא, שמו היה שלמה, הוא שרד. אח שלו,
הוא היה, סבא שלי היה בן הצעיר, אח שלו הבכור היה דוקטור לכימיה, והוא הפעיל במהלך, הוא הפעיל באורדיה בית חרושת לסבון, שפעל מרבית שנות המלחמה, ומן הסתם ייצר סבון גם הגיע כנראה הסיפור של הונגריה, וניסו אותם גם כן על הרכבות והגיעו לפה. אין לי את הרשימה מלאה, אבל הגיע כאמור שמו דוב, נולד ב-1868, אני מקריא מתוך בתי העד. אשתו חנה, שנולדה ב-1874, הבן שלו דוב, דוב והאבא, הבן שלו זאב, ואשתו אירן, והיה להם גם ילד, וכולם סיימו את חייהם פה בברכנה. ברור שאם התזמורת הזאת תהיה תזמורת איכותית, זה מה שיבטיח את החיים שלהם. וככה היא מגייסת לתזמורת בין 45 ל-50 נשים. חלקם היא מגייסת, הן לא יודעות לנגן, הן רק מעתיקות תווים, והן מתעסקות עם כל המנהלות של התזמורת. התזמורת הזאת היא מופיעה א' בשערים, היא מופיעה בפני הנאצים. אלמה מעמדה היה כזה במחנה, שהגרמנים לא קראו לה במספר שלה, אלא קראו לה פראו אלמה. ב4 לאפריל 1944 מזמינים אותה לאיזשהו אירוע, זה היה איזה יום הולדת של אחת מנשות האס-אס. כשהיא חוזרת משם, היא מרגישה מאוד לא טוב, ויום למחרת, דרך אגב, היא מרגישה כל כך רע, שמזעיקים את דוקטור מנגלה שיבדוק אותה. וב5 לאפריל, יום למחרת, בבוקר, היא נפטרת. אני דור רביעי לשואה, כי הורי סביי וסבתותיי נספו בשואה. אני דור שלישי לשואה, כי האחים של סביי וסבתותיי נספו בשואה, וחלקם היו ניצולי שואה. אני דור שני לשואה, כי האחים של אבי מנישואיו הראשונים של סבי נספו בשואה.
אני גם דור שלישי לגבורה. דיברנו הרבה על גבורה, על אנשים שהלכו מעל ומעבר והצילו אלפים, מאות, עשרות. אבל גבורה נמצאת גם בדברים הקטנים, יום יום. שרלוטה קליין, אותה הכרתי בשם שרי בלאו, היא הגיבורה שלי. שרי נולדה באורדיה ברומניה, 5 מתוך 9 ילדים. סבתא שלי הייתה השישית. הרבה פרטים חסרים, כמה גילויים צפו אמש כשחקרתי את הנושא, אך הגבורה שלה צועקת מכל כיוון. ב-1944 נשלחו כל בני המשפחה לאושוויץ. אמא, הדודות, האחים, האחיות והאחיינים. שרי הייתה אז בת 26. סבתא שלי הייתה בת 23. משהגיעו לאושוויץ התחילה האקציה. המבוגרים נשלחו לצד אחד עם הילדים והצעירים הבגירים לצד השני. סבתא שלי הייתה חולה, ולכן שרי, כשהתבקשה לעבור לקבוצת הצעירים, משכה אותה איתה. כך הצילה את חיי סבתי. באושוויץ קיבלו האחיות עבודה במפעל לייצור פצצות. סבתי הייתה חולה, לכן שרי לקחה על עצמה את המכסה של שתיהן. כשסבתי נחתכה לאורך כף היד וצריך היה להחליף לה תחבושות, מילאה שרי את מקומה. הן היו דומות ולכן לא שמו לב כשהתחלפו. כך הצילה את חיי סבתי בפעם השנייה, השלישית וה-20. גילוי נוסף אתמול היה שלפחות בחלק מזמן השהות במחנה הספיקו אנשיו של מנגלה לבצע בשרי ניסויים. כתוצאה מכך, אחרי שהגיעה לארץ וניסתה להקים משפחה, תינוקה הראשון נולד מת, והשני נולד כשהוא סובל מפיגור קשה ונפטר בגיל 20. אחרי המלחמה, שאריות המשפחה חזרו לרומניה, ובשנת 1947 עלו לארץ באונייה פן יורק. הם נשלחו למחנה הפליטים בקפריסין, ולבסוף השתקעו במושב אולש בשרון, ובהמשך בקריית חיים. שרלוטה קליין הייתה אחותה הגדולה של סבתי. שרי בלאו היא הגיבורה שלי. אני קטונתי קצת במילים, החלטתי שאני באמת קטונתי במילים, כאילו גם כי אני ממש בעיצומו של איזשהו תהליך, אני לא חושבת שמילים יתחילו לתאר את הדברים שבאמת אני מרגישה, אני מוצפת לחלוטין. אז התחלתי אתמול, ואז היום כשהגענו לכאן והגענו לאושוויץ, אחד הדברים הראשונים שאמרת, חכו להם את השמות. אמרתי, אוקיי, אני משנה כיוון, כי אני הלכתי מכיוון לגמרי אחר, ותוך כדי שהיינו באושוויץ, הורדתי את חווה אלטושטיין וזה היה אמור, כאילו, זה היה הסוויץ' שהייתי אמורה לעשות. אז אני חוזרת אחורה למה שכן חשבתי אתמול בלילה, כי בכל זאת זה עדיין זה. ואני נורא רוצה להסתכל על הדברים מזווית קצת אחרת. אני מרגישה את הכאב, אני מרגישה פקעת מלאה של רגשות, ודווקא במקום הזה, אני דווקא רוצה לדבר על המקום שמעבר לכאב, וכאילו להרים את המבט טיפה הלאה, ולהסתכל קדימה. אני מרגישה שזכיתי להיות פה איתכם. כל הדבר הזה בשבילי הוא חוויה יוצאת דופן. באמת אני מרגישה בלי מרכאות שזכיתי, אני לא מקבלת את זה כמובן מאליו, נהפוך זה זכות. כי זכיתי לאהוב. זה השיר שמתנגן לי פשוט מאתמול בלילה, שזכיתי לאהוב כל כך הרבה אספקטים בדבר הזה. הטיול של פולין בשבילי זה קודם כל פולין. זה הקבוצה הכל כך מיוחדת הזאת, גם עם המרקם האנושי וגם עם המרקם של הכלבים שמציפים אותי, וכמובן המשפחה המהממת שלי של אבא שלי ואחותי. וזה השיר שמתנגן לי בראש וממש מתעקש להיכנס לי פה למילים ולא מרפא, שזכיתי לאהוב. אני איפשהו רוצה להביא תקווה שנצמח מהמקום הזה, מהזיכרון הכואב, שכולנו ביחד וכל אחד בנפרד נעשה משהו טוב, מועיל, נלמד מהעבר ונשאף ונתקדם ונעשה טוב שנסתכל הלאה, כי זכיתי לאהוב. אני רוצה באמת לאחל לכולנו את העוצמה והכוח לראות גם מעבר לקשיים ולכאב שקיימים לכולנו, ולחשוב על הטוב.
כי הרבה תלוי בנו, אני באמת מאמינה בזה, זה השיר שמתנגן לי, כי במקום שבו המילים נעתקות, באמת נקרות לי המילים, אני המון פעמים מרגישה שהמוזיקה והחוקים בעצם עשית לא מעט המילים, מגיעה המוזיקה ומדברת במקומי. אני עכשיו רוצה לעשות לכם טקס הסיום ליד קרון הרכבת. וכשהרוח אחרי הצהריים היא מפזרת ענפים קטנים ובינתיים זה נעים לפני 3 ימים, כשהיינו ביער לופוחובה, עלתה לי שורה בראש, וידעתי שכשאני חוזרת לאוטובוס, אני כותבת שיר. והשורה שעלתה לי הייתה דמעה אחת או 2 מילים אשר נותרו בזיכרון. וידעתי ש2 המילים יהיו לא עוד. וכשחזרתי לאוטובוס והעץ נגעה בנייר, השורה הזאת קיבלה משמעות אחרת והמילים האחרונות השתנו והשיר הפך במקום שיר זיכרון לשיר תודה לך. שיר זיכרון לשיר תודה? אז אני רוצה לקרוא אותו. כן, העץ פשוט זזה על הנייר דמעה אחת או 2 מילים אשר נותרו בזיכרון. דמעה אחת מיני רבות נבעו מגוש שבגרון. לכל אחד דמעה שונה, גלויה, נחבאת, גדולה, קטנה. לכל אחד סיבה שונה, מילה, מראה, סיפור, פינה. מילים רבות כזרם עז, חודרות לגוף ולנשמה. חלקן בשיר, סיפור מאז, מנקבות את הדממה. מנה קדושה של רגישות והתאמה כמו בניי. חוברות יחדיו ללא היסוס לידע, ידע עד בלי די. דמעה אחת או 2 מילים אשר נותרו בזיכרון, פרטים, צדדים ותיאורים מפעילים את הדמיון. ידוע כי כל פרט ופרט נאספו באהבה. דמעה אחת או 2 מילים, והמילים תודה רבה.
תודה, אני מבקש לשלוח את זה לאשתי. אז שלא רק שיש לך את זה כתוב, אלא גם כל אחד מחברי המשלחת הוסיף כמה מילים משלו. קיפלנו את הכל על פתקים. הכנסנו הכל, קיבלנו השראה, הכנסנו הכל לצנצנת. דקת של אירנה. בואי הנה אתם. אתם מדהימים. מה? כשהרחקנו אותך מכל מיני מדי פעם וראית על האנשים חוזרים, זה בדיוק זה. זה בדיוק הייתה הסיבה. לא יאומן. תודה לכולם. תודה לך. תודה לך. טוב, אז אני רוצה... אני אגיד שתי מילים קטנות. מה? אוקיי. אני ברשותכם אקריא לכם שיר שנכתב לפני ב-2008. ציור שלך של קציני צה"ל. ב-2008 עשית את זה כבר, נכון? אני בטח, התחלתי מ-2004. שיר שכתב אחד הקצינים שלימים הפך להיות PC, והוא אמר לי, תיקח את השיר, תקריא אותו. ואני חושב שזו הזדמנות טובה קצת מהתובנות שלנו, וגם זה קצת שייך אולי אלינו כמי שבא לסיור הזה עם כלבים. כלב ואדם. ראיתי בכיכר אישה עם פרווה הדורה, וכלב קטנטן אחריה נשרף בחגורה. וראיתי בחצר הבית ברחוב פרוזק בוורשה כלב זאב יוצא מוביל אחריו סבא. ובראשיב זיק המחשבה ותהייה על סרט עם ילדה שאיבדה את נעלה. בגלל נאצי וכלב נותרה יחפה, והמבוגר שאימה נכנע ועליה לא חיפה. פה סרט האמבולנס. כלב לעתים זו חיית מחמד למשחק, אך יש הוא שופר לטרף או למאבק. אם החיה שבסרט על סיפור האמבולנס לא הייתי מציע להיפגש חלילה וחס. כלב לכאורה ידידו של אדם, אך במקורו זאב צמא לדם. יש קטנים נחמדים ומטולטלים, יש קלי דעת, קלי רגליים, ויש מסוכנים וגדולים. לא תמיד הגודל הוא קובע, השאלה היא למי הוא מציית ושומע. ומה מטרתו של המחזיק בחיה, ולך תדע מי אדם ומי הבהמה. מצטער לומר, קשה לי לראות בעיר ורשה כלבים. שמעתי על החיות בפולין יותר מדי סיפורים. אני נקרא לגזרים כשאני מפעיל את בנות, או יודע שהייתה מציאות אכזרית של שגרת יומית. ומה לעשות שכאן כל כלב וגבר זר מזכירים לי דיבוק של שטן ואכזר. מחשבה זו לא תרפה ממני לעולם, או האם תהיה זו נחלת רבים בעולם. ללמוד לקח, להיזהר מלוטשי שיניים שאין אותם עוצר, היום דיבורי סרק לכאורה ומחר כחומר ביד היוצר. אני תפילה לבורא העולם וליציר כפיו עלי האדמה. נא חנך לטוב וסובלנות את האדם והבהמה. הקונוטציה ברורה לכולנו. סגן אלוף דני וקס, צוות אחד. יש גם את הסיכום שלו שהיה אחר כך, אבל זה אני משאיר לך. אוקיי. אני רוצה א' להגיד לכם תודה, וב' לומר לכם, אני אומר את זה, תאמינו לי באמת, בכנות ועם אחרי הרבה ניסיון. מדריך איננו עומד בפני עצמו. באמת, בסוף מסע כזה זה אינטראקציה בין מדריך לבין קבוצה. אתה יכול להיות המדריך הכי טוב שבעולם,
אבל שתהיה קבוצה אפתית. זה לא עובד. זה בסוף האינטראקציה בין השניים. עכשיו, זה לא סוד, אני, מה שנקרא, רמזתי על זה בצורה קלה, בין אם זה במפגש שלנו לפני 3 חודשים, אבל הנסיעה האחרונה, אני מדבר עכשיו על נסיעה עם המרכז, לא הייתה פשוטה. הקודמת, כן. אני יכול להגיד לכם, מה? לא, אני לא אכנס, אבל זה היה מאוד לא פשוט. עד כדי כך, דרך אגב, שאני חשבתי שאני מפסיק עם זה, כלומר, הייתי דואג להביא מדריך אחר. אבל היות וגם נוח הרגיש לו, הוא אמר לי, שמע, אני חייב שתהיה לך חוויה מתקנת. תיקון. אז אני אומר לכם שהיה לי תיקון בענק. בענק. הייתם קבוצה נפלאה. החל מהדברים הכי בסיסיים של להתייצב בבוקר בזמן, ובאמת הכל תקתק. וכמובן דרך האינטראקציה השוטפת במהלך. שום קיטורים, ובכל אופן זה לא פשוט, זה מסע לא פשוט, וגם המזג אוויר לא היה פשוט וכו'. פשוט תודה לכולם. שם חברים שלא רואים, אני רוצה להגיד לך יצאנו קצת בחשש, יצאתי אני קצת בחשש מה אני אראה ומה אני אחווה ואיך אני אספוג את המסע הזה. וספגנו וראינו, אני יכול להגיד על עצמי, ראינו את המסע הזה דרכך, דרך העיניים שלך, כי אתה ידעת להעביר את זה בצורה נפלאה, ולא סתם, השם אמיר זה אדם מיוחד וידע רחב. ותודה לך על הכל, וחן ירבו כמותך בישראל. תודה.